بتاع الاخلاق. ربي يسلمك يا اخا. وبتتقبلت المشرف انا؟ يمكن موتك كان ينزل اوتخ كمو شצריך. יכולה להניח את הדברים. גדי הלך לדוג, הוא עוד מעט יחזור. אה, זהו שם הדייג? לא. גדי דג עם צלצל. לא רואים אותו. זה סטפן, תייר מגרמניה. הוא סתם עומד שם עם חכה ונשרף. אף פעם לא תפס דג. שקרה איזה אבא לסטפן הזה, לא ראיתי דבר כזה. בואי, שבי חבר, מה את עומדת? בואי, גדי עוד מעט יבוא. רוצה צ'י? יאללה. יאקי, זוג לה. בואי, אחותי, תוציא מהילוך. תכנסי למות של גישה. תהי לך ארסל. אין לי ארסל. תהי לך ארסל, יעני תנוחי. אה, תודה. קחי, גלגלי לך סיגריה גם. וואי, תודה, אני לא מעשנת על הבוקר. פה מעשנים בבוקר? כן, אבל לי זה עושה קאקי. נו, עד רבה. סיגריה, צ'י, קאקי טוב של בוקר, יש יותר טוב מזה? רותם, תגידי לשרון. שזה בסך הכל יריעה קטנה, ואחרי זה אני נותן לו את הכדור והוא כמו חדש! זה לא קשור, אין לי בעיה שתראה בי, שוב, אבל פשוט לא בבוקר. לא קשור לאמא שלי, זו החלטה שלי. תקשיבי טוב! תגידי לשרון הבת של שרמוטה הזאת, שלא תשחק אותה, שאנחנו לא יודעים שהיא דפקה את השבע פקטים של מלברו, כל ההיריון המסתיים של הילד הצ'יפלוך הזה! טיפני, אני לא חושב שאת משוגעת, בסדר? כן, אתה כן. לא, אני לא. אתה בטח אמרת לפסיכולוג שלך שאין לך בעיות, נכון? מה, לא? אתה מוכן לעזוב אותי בשקט, בבקשה? אני יכול שנייה להסביר את עצמי, בבקשה? אני לא רציתי שניקי תחשוב שאני מזדהה עם התנהגות מינית כזאת, כי בחיים שלי לא עשיתי דבר כזה, בסדר? אתה אולי לא חווית את החרש שאני עברתי, אבל מאוד נהנית לשמוע על זה, נכון? מה? לא. כי אתה מפחד לחיות. אתה מפחד להיות בחיים, אתה כמו כולם, אתה צבוע, אתה הולך עם מזרם, אני נפתחתי בפניך, ואתה שפטת אותי. אתה אידיוט. אתה תעזוב אותי! תעזוב אותי, זאת הטרדה! מה? זאת הטרדה! מה? הוא מטריד אותי! זה לא נכון! הוא מטריד אותי, זאת הטרדה! זה לא נכון! הוא מטריד אותי! תסתמי את הפה, זה לא נכון!